אז שלום חברות וחברים, ברוכים הבאים אל המסר האסטרולוגי השבועי לחמישי עד ה-12 בינואר 2019. שנה טובה כולם, שנה אזרחית טובה או גריגוריאנית או איך שתרצו לקרוא לזה, אבל שהיא תהיה כיפית, שהיא תהיה מלאה באושר וסיפוק, שנהיה בריאים ושננשום כל נשימה עד מלוא ריאותינו מבחינות טובות. אמן ואמן. כאן אנחנו מדברים כל שבוע בעצם על מה שקורה במרובים, במרומים מבחינת הכוכבים והפלנטות, מבחינה אסטרולוגית, ואיך שזה משפיע על כולנו, ואיזה ימים ככה מצפים לנו. ואנחנו באמת מגיעים השבוע לזמן שהוא מאוד דרמטי מבחינה אסטרולוגית. זמן שהרבה יכול להשתנות בו. זמן שאנחנו והמילים שלנו, הצעדים שלנו, ההחלטות שלנו, הרעיונות שלנו עומדים במבחן. זמן שאנחנו יכולים להשתנות, מה שאנחנו עושים יכול להשתנות. וזה יכול ללכת לצד החיובי של הספקטרום, וזה יכול ללכת גם לצד היותר קשה וכאוטי של הספקטרום. בעיקרון, אנחנו מגיעים אל זמן שבו השמש נצמדת אל פלוטו, ופלוטו הוא האחראי על כל המחזורים האלה של הרס ובנייה מחדש, של מוות ולידה, של הצל שלפעמים מנהל אותנו מעמקי הבטן. בזמנים האלה יש לנו את היכולת להעמיק ראות אל תוך תוכנו, להבין את אותם צללים מרקדים טוב יותר, ועל ידי כך גם להיפטר מריקודם המטורף בחיינו. אבל זו עבודה שדורשת אומץ ואופטימיות, שאנחנו נצא מן המחשכים חזרה אל על, ואפשרות גם לסלוח לעצמי, אפשרות לתת למשהו למות ולהשאיר אותו מאחור, להשתנות. אז שינוי הוא מבורך בזמן הזה, דווקא במקום של מערכות היחסים. אנחנו מגיעים אל זמן הרבה יותר נעים, הרבה יותר כיפי בשבועות הקרובים, שבו אנחנו יכולים מאוד ליהנות, ודווקא לחבוש את הפצעים של מערכות היחסים שלנו, אולי סבלו בכמה חודשים האחרונים, ולרפא ובאמת לאחד חזרה. להביא את האופטימיות והאמונה חזרה לתוך מערכות היחסים שלנו, וכרגע זה לא משנה אם מדובר על מערכת יחסים אינטימית או חברית, וגם בעבודה, לחזור להאמין ביכולת שלנו להרוויח כסף, לחזור להאמין בערך שלנו ושל הדברים בכלל, לרצות ליהנות יותר. אלה תמות של התקופה הזאת, ו הן לא מנותקות ממה שקורה עוד בשמיים, ומה שקורה עוד בשמיים זה שנצבר לנו קבץ של כוכבים במזל גדי, שיכול מאוד לגרום לנו להבין שאנחנו חייבים כרגע להיות רציניים ולקחת אחריות ולעשות את זה מסודר ולהיות בוגרים, לעשות דברים כהלכה. וכל העבודה הזאת האישית, החיצונית, יכולה לדחדך ולדכא אותנו קצת. יכולה לעשות לנו הרגשה שהכל מדי קשה. ואז מה אנחנו רוצים לעשות כשקשה לנו וקר לנו ורע ומר לנו? אנחנו יכולים לברוח לעונג. אנחנו יכולים לברוח לעשות. אז האספקטים היותר ארוכי הטווח שנכנסים לשמיים השבוע, קודם כל, מרקורי עובר למזל גדי, כולנו צריכים להיות מחושבים ובוגרים יותר במעשים שלנו, במילים שלנו. הדברים צריכים להיות מבוססים, המילים שלנו צריכות להיות אחראיות, ואנחנו מצפים שכך גם יהיה מאנשים מסביבנו, וכמובן גם בזירה הציבורית. אנחנו מגיעים לזמן שההחלטות שנעשות עכשיו יכולות להתקבע. הסכמים שנעשים עכשיו יכולים להתקבע. אז מרקורי נכנס לגדי, אנחנו יכולים גם להרגיש איזשהו סוג של עצירה או העתה
בתזוזה שלנו קדימה, בהתרחבות שלנו, בהתקדמות שלנו, במיוחד בנושאים של קריירה ועבודה. ביום שבת, החמישי לחודש, בכלל להיזהר משפיטה, לא לשפוט את עצמנו או אחרים יותר מדי. ובכלל בתקופה הזאת, כן להיות רציניים ואחראיים, אבל לא להיות חמורי סבר. השישי לחודש, אנחנו מגיעים לירח חדש, תזכרו שתמיד ירח חדש, זמן של החתמה אנרגטית, שהוא גם ליקוי חלקי. זה בעצם ליקוי שמש חלקי, כל ירח חדש הוא ליקוי שמש. כל ליקוי שמש הוא ירח חדש, ואנחנו לא כל כך נראה אותו מישראל, אנחנו לא כל כך נרגיש אותו, אבל עדיין יש פה זמן של שינויים מאוד גדולים. יש פה זמן של טרנספורמציה, שיכולה להיות טרנספורמציה אישית, ויכולה להיות טרנספורמציה במקום העבודה, טרנספורמציה שלי כדמות סמכותית. זה יכול להיות זמן של קידומים בעבודה, זה יכול להיות זמן של קבלה של תפקידים, זה יכול להיות זמן של שינויים בעבודה. זה יכול להיות גם זמן של שינויים עם דמויות הוריות ועם דמויות סמכות. ובעיקרון, בזמן הזה של הליקויים, יותר ילדים נולדים ויותר אנשים עוזבים. זה תמיד זמן טוב לעשות התכווננות, לעשות איזושהי מדיטציה. ככה, איפה שגדי יושב לכם במפה במיוחד, כי הליקוי נעשה במזל גדי. אז ככה, ב-15 מעלות גדי, אז להסתכל קודם כל מה יש לכם במפה שם, באיזה בית זה נופל, ולהבין על איזה משטחי החיים זה מדבר כרגע, אותה לקיחת אחריות, אותה בגרות. צריכה להיכנס, אותה למידה מניסיון שצריכה להיכנס אל תוך החיים שלנו בזמן הזה. לא להיות דרמטי מדי בשישי לחודש, כי אנחנו עלולים עם הירח שנצמד לפלוטו, שלא נמצא רחוק מהליקוי הזה. גם אורנוס עוצר באותו יום ומתחיל לנוע קדימה. בשעה טובה אורנוס, אבל אנחנו יכולים לחוות קצרים באותו יום, אנחנו יכולים להרגיש כאילו קצת מרקורי בנסיגה, דברים יכולים להשתנות ודברים יכולים לא לזוז. אז לא להיות קצרי רוח ביום הזה. מצד שני, אנחנו יכולים גם לא להרגיש את זה כל כך, זה תלוי איך זה נוגע לכם במפה. ולמה חשוב כל כך להישאר בחיוביות, להישאר בטוב בשישי לחודש? כי זה ירח חדש. זמן של ליקוי, זה זמן שמחתים אותנו באותה חתימה אנרגטית שנמצאת בנו להמשך לבוא. היא חוזרת כמו הד, לפחות במחזור הירחי החדש של 29 וחצי יום. השביעי לחודש, הירח נכנס למזל דלי, דברים משתנים, הוא במרובה לאורנוס, אורנוס שרק מתחיל לאט לאט לזוז קדימה. יום עוד פעם עם אותה אנרגיה לא ברורה, לא צפויה, דברים יכולים להשתנות, דברים יכולים לא לזוז. הקצב פה הוא בעייתי בימים האלה, ושוב אנחנו צריכים להיות סובלניים. מה שכן, זה זמן מצוין למלא את הימים האלה בהנאות, כפי שאמרתי לכם, עם אנשים שאנחנו מאוד נהנים בחברתם, ולעשות כיף. יש גם משושה לוונוס מהירח באותו יום, ואותה גברת ונוס שאחראית על כל מה שמספק אותנו בעולם הזה, במישור הזה, הגשמי, נכנסת לקשת, קשת האופטימי, קשת רעב ההרפתקה ובעל התיאבון, קשת שמאמין, קשת שרוצה לעשות מהמסע הזה מסע שהוא גם רוחני ולמצוא בו איזושהי אמת גבוהה, מגיע אל כל המקומות האלה שאנחנו מספקים את עצמנו, הערך שלנו, הערך שלנו מול אחרים ומערכות יחסים. נהדר, סוף כל סוף משב רוח אופטימי שנכנס, שיעזור לנו ליהנות יותר. גם במערכות היחסים שלנו, גם מעצמנו, ובאופן כללי צריך להיזהר לא להשמין בזמן הזה. יכול לבוא לנו יותר אוכל עשיר, ובכלל,
יותר אוכל. אני יודע שאני מעלה בימים האחרונים הרבה אנרגיה ביום שני השביעי לחודש, במיוחד מאחר הצהריים, ויום שלישי יכול להיות כיף של יום, אבל, וזה אבל ששייך גם כמה ימים לפני וכמה ימים אחרי, באותו יום מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, עומד במרובע למאדים. אני עמד שם כמה פעמים בעת האחרונה. זה עושה את התקשורת שלנו ליותר רגשית וקונפליקטואלית, יותר לעומתית. בכלל צריך להיזהר מתאונות, גם תאונות תקשורתיות, גם תאונות ניווט, וגם בכלל בכבישים ובבית, במילים ובמעשים, לשים ליותר לב לתזוזות שלנו, לא להיות אימפולסיביים בזמן הזה. וזו ההשפעה, כפי שאמרתי, שהיא מדויקת ליום שלישי, אבל היא יכולה להשפיע גם כמה ימים לפני, כמה ימים אחרי. המתח הזה כבר קיים בשמיים. התשיעי לחודש, יום רביעי. שוב, זמן להיות גמישים מאוד, לא להיות רגישים ביום הזה, ממש לנסות להיות טפלון, אם אפשר, ולקחת את הדברים יותר בקלות, להבין שדווקא מתוך השינוי יכול לצמוח משהו נחמד. ויום חמישי, העשירי לחודש, בוא נגיד את זה ככה, מהצהריים, אחר הצהריים מוקדמים, יופי של יום, גם לתקשורת, גם לעבודה. אנחנו נרגיש את זה כבר קודם, מהבוקר בוא נגיד, זה יום טוב לתקשורת ועבודה, אבל זה מתחזק כבר משתיים בצהריים. זה זמן מצוין ככה לתכנן גם דברים קדימה, לשתף אנשים אחרים בתוכניות שלכם, לדבר על דברים חשובים. כפי שאמרתי בתחילת הוידאו, ורציתי להזכיר גם כן שמתחילה קבוצת מפות ביום שבת הנוכחי. אי שכחתי להזכיר את זה. מתחילה קבוצת מפות ביום שבת הנוכחי, ומי שרוצה או רוצים להצטרף, פשוט לכתוב לי הודעה, או הכי טוב להתקשר, לא עולה הרבה, אני חושב שזה 120 שקל למפגש, אני אשמח לראות אתכם, אני חושב שאנחנו ננתח את המפה של אדון גנץ, בנימין גנץ, וגם את של אולי מר אבי גבאי, ונראה. נראה מה עוד, אולי נביא גם מישהו מחו"ל. רוצים להצטרף, אתם מוזמנים. בואו נחזור. אז אמרתי בתחילת הווידאו שאנחנו מגיעים לזמן שבו הסכמים שנעשים עכשיו יכולים להחזיק מים הרבה זמן. החלטות שנעשות עכשיו יכולות להחזיק הרבה זמן. יש פה דבק בזמן הזה של השינוי, בזמן הזה של ה... שינוי מצורה אחת לצורה שנייה. החלטות שנעשות עכשיו יכולות לעזור לעיצוב מחדש, להתקבע. ה-11 לחודש, יום שישי, זה הזמן שהשמש תעמוד במדויק על פלוטו, זה שיא הטרנספורמציה שדיברנו עליה, זה יום שאנחנו צריכים מאוד להיזהר. לא להיות דרמטיים או אובססיביים בעצמנו, לא להיות רגשניים מדי, לא לעשות הרים מעכברים. יום מצוין לסקס, לאינטימיות, לדברים פסיכולוגיים, לתובנות, למחקר, וגם לריפוי ולטיפול, שנעשים יותר בשקט ויותר באינטימיות מאשר בפרהסיה. הקשר בין גברים ונשים יכול להיות מאוד יפה ביום הזה, ובכלל זה יום מצוין לכל מה שהוא נשי ורגשי ואינטואיטיבי ואמנותי ורוחני, וכמו בים, כך גם בלב. גלים יש ושערות, מי יגיד לו, מי ידע את הסוד שבלב. הלאה, אל המרחק, שמה, שמה מרחק, אל המקום בו אמא מחכה.
מעבר הר וים, הלב מושך לשם, הלב רוצה אל אימא למרחב. כל אחר צהריים, כל שבוע אחר צהריים, הייתי יושב על הברכיים של אמא שלי ורואה איתה את הסדרה המצוירת על מרקו וקופיקו, הקופיף שלו, שנסעו מגנואה אל ארגנטינה לחפש את אמו. זה היה מאוד מרגש. ולראיה, אני עדיין זוכר את שיר הפתיחה עד היום. אז כמו בים, כך גם בלב. לפעמים אנחנו צריכים להיכנס אל תוך איזושהי מערבולת ולתת לה לקחת אותנו בשביל לזרוק אותנו בצד השני. יש דברים שלא כדאי להילחם בהם. יש דברים שאנחנו חייבים לעבור, ופלוטו אומר, אם אתה לא תוציא את זה החוצה באופן עוצמתי, ועוצמתי אומר, לא קטנוני ולא רגשי מדי ולא אימפולסיבי מדי, אלא עוצמתי, אמיתי, אותנטי, אבל טרנספורמטיבי. אם אתה לא תעשה את זה, אני אעשה את זה בשבילך, וכשאני אעשה את זה, זה באמת יתפוצץ כמו הר געש. אז מה אתה מחליט? אז באמת, יום שישי הוא שיא התהליך הזה. התקשורת שלנו יכולה להיות מאוד עמוקה, מאוד רגשית, מאוד טרנספורמטיבית, כמו שאמרתי. אנחנו יכולים לעזור לאנשים אחרים סביבנו גם להשתנות. יום מצוין למדיטציות וטקסים, לשמניות אישית וקולקטיבית. ב-12 לחודש, יום שבת, פשוט יום מעולה להיות בו באהבה, בסיפוק, ברגיעה, בעינוג וביצירה. כל מה שקשור לאמנות, כל מה שקשור לתחום שאתם מרגישים שנוגע לכם, לזהות האישית שלכם, להקדיש לו את היום שבת הזה. וביום ראשון, 13 לחודש, מרקורי כוכב התקשורת עושה צמידות אל שבתאי. זה הזמן הזה שדיברתי, של הסכמים ושל החלטות וגם של הרגשה שאנחנו נעצרים. ואולי לא זזים קדימה במהירות שאנחנו רוצים. ותלוי איך זה נוגע לנו במפה. וגם יופיטר יהיה בדיוק במרובע לנפטון. וזה אספקט שילווה אותנו לאורך שנת 2019. הוא מדויק עכשיו, הוא יהיה מדויק גם בסוף השנה. הוא מדבר הרבה על חזיונות, ועל חזיונות תעתועים. על מטרות, ועל אשליות, על צמיחה. ועל ההבדל בין צמיחה ססטיינבילית לבין צמיחה שקורסת לתוך עצמה באיזשהו שלב, שהיא לא מחזיקה מים. יש לנו פה צורך להאמין, להאמין שאנחנו יכולים, להאמין שאפשר, להאמין שניתן לתקן, להיות קצת נאיבים, להיות קצת כמו ילדים, ולהראות לכל המפקפקים שיש את האפשרות לתקן. גם את עצמנו, ולגדול. אבל אנחנו כל הזמן צריכים לעשות לעצמנו ריאליטי צ'ק. האם זה מדבר עם מציאות חיינו, או שזה משהו שאנחנו חושבים עליו, הוא נמצא שם באיזשהו עולם רחוק של אולי, או פעם, או הייתי עושה. האם יש לזה דיבור במציאות שלכם? האם זה פועם, האם זה חי? השאלה הזאת צריכה להיות שמה, ברקע, תמיד. אז זה מה שאמרתי, מה שיש לי להגיד על השבוע. תודה שאתם מגיבים ומשתפים את הסרטונים האלה. זה חושף אותם ליותר אנשים. כפי שאמרתי, לקבוצת המפות, מוזמנים ליצור איתי קשר כדי להצטרף. וזה מתאים לכל מי שיש לו ידע אסטרולוגי, ממתחילים ומעלה. אז שיהיה לנו שבוע מצוין. שנחיה הרבה ונשגשג. להתראות.